שלום לכולם, אני לירן מחברת מילמן הפקות, ואני רוצה לעזור לכם לבחור את הציוד הגברה המתאים לאירוע שלכם. אז ככה, יש לנו פה רמקולים בגדלים שונים, רמקול 8 אינץ', רמקול 10 אינץ', 12 אינץ' ו-15 אינץ'. ככל שהרמקול יותר גדול, כמובן שההספק שלו יהיה יותר חזק, וכמובן שהצלילים יהיו יותר מלאים, וגם הוא יזרוק את הסאונד כמובן ליותר מרחק. אז ככה, רוב הרמקולים שאנחנו מחזיקים זה רמקולים דיגיטליים, שזה אומר שהם קלים לסחיבה וההספק שלהם הוא יותר חזק. רמקולים שהם ממש קלים, כמעט חצי מהמשקל של רמקול רגיל. אוקיי, אז יש לנו פה רמקולים, ואנחנו נבחר את הרמקול שיתאים לכם לפי סוג האירוע. רמקול אירוע קטן, נוכל לקחת רמקול קטן. רמקול בינוני זה בדרך כלל יותר לשימוש ביתי בתוך הבית. יש לנו את ה-12 אינץ' וה-15 אינץ' שהם מיועדים קצת ליותר צליל מלא ויותר מרחק. אם אנחנו נעשה אירוע שהוא בגינה, נוכל להסתפק ב-12 אינץ', ואם אנחנו נעשה אירוע ליותר קל ואנחנו נחפש יותר עוצמה וזריקה יותר רחבה, אנחנו ניקח את הרמקול 15 אינץ'. אז אם אתם צריכים עוד עזרה, אנחנו כאן, תמיד נשמח לעזור לכם, שיהיה לכם בהצלחה.